זה כאילו גם שיר כזה שלכאורה יכולה להיות שקט ודיכאוני, אבל הוא תופס אותך. כן, יש פה איזה ספארקלינג כזה, משהו בו. בכלל, ילד מקדונלד, הוא למשל הלחין לבד את In the Court of the Crimson King, את השיר. והוא שותף בכתיבה של Talk to the Wind. מה זה עכשיו? מה פתאום? הוא הלחין לבד את Talk to the Wind. לבד? לבד. הוא הלחין את זה למילים של...